זבולון היה אור גדול בעולם, איש מצחיק, עם עיניים טובות. נהניתי ולמדתי מכל רגע לצידו, גם בילדות וגם בחיים הבוגרים. אני בטוח שזבולון היה רוצה שנזכור אותו בדיוק כפי שהוא היה, אדם חיובי, אופטימי, חייכן ושמח. רציתי להגיד לו תודה רבה על כל רגעי אושר שהענקת לנו, על המסך ומחוץ למסך. השיר הבא שאנחנו נבצע תמיד יזכיר לי אותך. שאוהבים אותי ועושים לי אותי, איזה כל שנה, איזה עולם, איזה עולם.